התקשר אליי אבא. הבת שלו בסמינר, סמינר מכובד. רוצה ללכת עם חברות שלה לקנות פיצה ולאכול פיצה שם. לא בבית, שם. מה הרב אומר? אמרתי לו, מה אמרת לבת שלך? בשום פנים ואופן. בת ישראל הולכת לקנות פיצה? הוא ענה ללא. אמרתי לו, אוקיי, ענית ללא, אז מה? לא, אבל אני רואה אותה שבורה בבית, בחורה בת 15. אתם יודעים מה זה יכול לעשות לה? איזה סיבוב במוח? די, מה? אפילו פיצה אסור כבר, מה עשינו? מה זה הדת, התורה הזאת, חונקים? אמרתי לו, מה שמותר, מותר. עם מי היא הולכת? הוא אמר לי, עם החברות הכי טובות שלה בכיתה. הכי צנועות והכי... אמרתי לו, אם היא הולכת עם חברה טובה, אין בעיה, שחרר. תראה לה שמה שכן, כן. לא את אשר התרת, אסרתי, ואז בסוף יהיה את אשר אסרת, התרתי. לך נורמלי.